לכולם. אז גם אנחנו בקליק חוגגים את יום המשפחה. כי כולנו משפחה אחת גדולה. ואין דבר שאומר משפחה יותר מלראות סרטונים ביוטיוב. אז לכבוד יום המשפחה, קבלו בהופעת בחורה את אחי הקטן והמגניב, יונתן! יונתן! היי, אני יונתן. יונתן הבטיח שהוא לא יעשה שטויות, ולכן נתתי לו להנחות איתי את התוכנית. אז יונתן, יש לך הזדמנות ראשונה ואחרונה לספר לצופים משהו שהם לא יודעים עליי. טוב, אז אתה את הפעם ההיא שלמה הייתה הופעה בהתאמנות קרקע. והיא הייתה צריכה לעשות עמידת ידיים, והיא נפלה. ואז כולם צריכים... אה, תודה, יונתן! עכשיו תגיד לנו מה אנחנו הולכים לראות עכשיו. בקטע הבא, תראו את הארץ בת 5, שהיא אפילו יותר מוכשרת ממוצרט. כשאני חושבת על כל הציורים שאני עשיתי בגילה, אין מה להשוות בכלל, היא הרבה יותר טובה. היא מציירת בסגנון אבסטרקטי, שזה... יונתן? אומנות אבסטרקטית היא אומנות שאין בה דמויות ברורות, אלא רק צבעים וצורות. ובקיצור, כמו ציורי גרוש שהיינו עושים בגרך, הרבה יותר טוב. יפה, יונתן. תודה, אחותי. זה בעצם אומר שכל אחד יכול לראות בציור מה שהוא רוצה. למשל, פה. לי זה נראה כמו איזה מישהו שמרח רוטב אלף האיים על החלל החיצון. אז יונתן, סכם בשתי מילים. וזה. אני אהבתי את הדינוזאור. בנים, כל כך צפוי.